טוב לכל צופי ערוץ הספורט, ברוכים הבאים לאצטדיון המושבה, מחזור ה-35 בפלייאוף התחתון של הליגה הלאומית. הפועל פתח תקווה מארחת את הפועל מרמורק, שלושה מחזורים לסיום העונה, שתי נקודות בלבד מפרידות בין מרמורק והמקום הלפני האחרון בטבלה עם 37 נקודות. עכשיו היא מתארחת כאן ביצן המושבה אצל הפועל פתח תקווה במקום ה-12 בטבלה עם 39 נקודות, הפרש שערים טוב בהרבה משל רמת השרון בראשון לציון, שלוש קבוצות עם 39 נקודות, אבל הפועל פתח תקווה עם הפרש שערים בהרבה יותר טוב, לכן היא נמצאת במקום ה-12 עם מרווח שערים טוב יותר מאשר הקבוצות מתחתיה. הפועל פתח תקווה מגיעה למשחק הזה לאחר שהפסידה בשבוע שעבר 2-0 בחוץ להפועל לאקו. מרמורק מגיע למשחק הזה לאחר שני הפסדים רצופים, 2-1 בחוץ לאקו לפני שבועיים, והפסד ביתי 2-1 ללון בשבוע שעבר. תכף שתי הקבוצות יעלו כאן לקר הדשא בראשותו של השופט איתן שמואלביץ', קרב מאוד מאוד מכריע בתחתית הרותחת בליגה הלאומית. מרמורק שאיבדה גובה בשבועות האחרונים כבר באיזשהו מקום ראתה את עצמה נחלצת ממאבקי התחתית, אבל כאמור שני הפסדים רצופים החזירו אותה למקום הלפני האחרון בטבלה. אקסל כמובן במקום האחרון כבר נפרדה מאיתנו, אבל יש עוד שני מקומות עליהם נלחמים כל הקבוצות בתחתית, המקום הלפני האחרון וכמובן המקום ה-14 שמוליך למשחקי המבחן בתום העונה. שתי הקבוצות על קר הדשא, בואו נעבור בזריזות להרכבים. תחילה עם האורחים מרחובות, תמיר ללו בין הקורות של מרמורק, שחקני השדה יאב אפריאט, אליקו בלה, אביאד גורלה, דודי הלל, בסלטה, רז יצחק, ג'וד נורו, דייגו ניקולאייבסקי, מתן פלג וסער קלדרון. אלו ה-11 של אסי דומב, לא פחות משלושה שינויים, שלושה שינויים קפואים לעומת ה-11 שפתחו בהפסד הביתי 2-1 ללוט בשבוע שעבר, כאשר הקפטן אסף לוי מוצב, מלך השערים בן מיזן מורחק לאחר שקיבל כרטיס אדום, ורועי דיין הקשר פצוע בכתף. השלושה שמחליפים אותם הם דודי הלל, בסלטה ורז יצחק. מנגד ה-11 של מסי דגו, עם דודי אלון בין הקורות, שחקני השדה, דיוויד אבידור, דניאל בורחל, רם לוי, סגי דרור, עומר ורד, יליד חסן, גל לוי, עמדו סוכונה, עמית מזרחי ודניאל שוורצבוים. בסך הכל שינוי אחד במערך של בהרכב של מסי דגו, כאשר נתי בנימין יורד בחזרה לספסל, ודניאל בורחל, אקס מרמורק, האיש שהגיע בינואר ממרמורק להפועל פתח תקווה, פותח ב-11 של הכחולים. אבירה יוצאת מן הכלל כאן ביצעון המושבה, קהל יפה מאוד של פתח תקווה שהגיע לכאן הערב לתמוך בקבוצה. מרמורק יודעת שניצחון שלה הערב והיא חולפת על פניה של הפועל פתח תקווה. המלה בסין יכולים להיות מאוד מאוד מסובכים בתום המחזור הזה, אם במידה והם יפסידו כאן בביתה למרמורק. הכל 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 תלוי כמובן בתוצאת המשחק ובתוצאות של שלושת המשחקים הנוספים שכמובן ניצאו לדרך במקביל, גם רמת השרון, גם ראשון לציון. אנחנו כמובן נעדכן מכל המשחקים הללו בהמשך, מכל אירוע שיבוא בכל מגרש. איתן שמואלביץ' השופט הראשי, דניאל בן חור וקיריל בליקין עוזרי השופט, הם יהיו הכוונים היום. השופט הרביעי מרדכי נזרי יעזור היום לשמואלביץ'. כאמור מזג אוויר מצוין, קהל נהדר, קר דשא מטופח למישי, הכל ערוך ומוכן להוציא לדרך את המחזור ה-35 בפלייאוף התחתון בליגה הלאומית. 9 נקודות בקופה, כל קבוצה יודעת שהיא חייבת נקודות על מנת לשרוד. אנחנו יצאנו לדרך ל-90 דקות מרתקות נוספות למאבקי התחתית. פתח תקווה כמובן בחולצות הכחולות, מרמורק בחולצות האדומות, תתקוף את השאר מהנים. כדור ראשון של פתח תקווה עם ירין חסן, כדור ארוך לעברו של סוכונה, החלוץ הצרפתי אחד על אחד שם מול הגנת מרמורק מול בסלטה, הולך להוציא קרן ראשונה כבר אחרי חצי דקה. אפשר לשמוע את התקיפה של הקהל הכחול. שישה שחקנים בתוך הרחבה של תמיר ללו, הקורות של מרמורק. עוד
כדור הקרן, רכבת השחקנים הזאת מתפזרת בסופו של דבר, הכדור לא מצליח להגיע לרם לוי כמו שצריך. אוכל מגיע ראשון לכדור, תנות למרמורק לצאת קדימה. אני נשאר כחול. ושוורץ בולנבר ליד הכדור, עבור הפועל פתח תקווה, האיש שכבש ארבעה שערים מפתיחת העונה. גם עמדו סוכונה, מספר 94. סוכונה רוצה לקחת ביתה מהטווח הזה, 45 מטרים מהשער של תמיר ללו. סוכונה לוקח אותו, וואו! איזו הזדמנות להפועל פתח תקווה, עמדו סוכונה עם הבומבה הזאת, אבל... בומבה הולכת ישר למרכז השער, תמיר ללו מגיב מצוין. הזדמנות ראשונה במשחק לזכות הכחולים. קרן נוספת עבור פתח תקווה. גם הפעם חמישה שחקנים בכחול בתוך הרחבה. שמונבת לוקח אליו את אליקו בלה, מנסה להרגיע אותו. קרן נוספת של שוורצבוים, לתוך הרחבה, זה מסוכן, סוכונה! בביתה החופשית זה לא צלח, עם הראש זה בהחלט צולח! הפועל פתח תקווה אחת, מרמורק אפס! כבר אחרי שלוש דקות של כדורגל, עמדו סוכונה, כובש את שערו העשירי העונה. עלה את המלה בסמלי יתרון ראשון, סופר מוצדק מפתיחת המשחק. תראו את כדור הקרן הזה של שוורצבוים, כדור מצוין, אף אחד לא סוגר את סוכונה. ולקיחה פצצה לתוך הרשת של תמיר ללו, קובעת 1-0. לזכותה של הפועל פתח תקווה, 1-0 יקר מאוד במאבקי התחתית. 1-0 שמסבך עוד יותר את הקבוצה במקום הלפני האחרון בטבלה, את הפועל מרמורק של אסידום. בוא נראה את התגובה של מרמורק עכשיו. אחרי כיבוש השער של סוכונה בסלטה עם כדור ארוך. אפשר לראות את התמונות הנהדרות של אוהדי הפועל פתח תקווה מהשנייה הראשונה. נותנים כאן מופע בצורת אהדה יוצאת מן הכלל. הזדמנות נוספת לכחולים לצאת קדימה עם חמישה שחקני התקפה. שוורצבוים מוציא את ההתקפה עכשיו. בואו נראה את הניסיון של שוורצבוים עומד עם הכדור. מעביר אותו שמואל עכשיו לעברו של סגי דרור. עדיין סגי דרור לא מצליח לשחרר בעיטה. שמואל לויץ' מוסר את הכדור לעברו של סגי דרור הפעם. והכדור שלו יוצא החוצה. הניסיון הקודם היה של עמית מזרחי, 20 על הגב. סדוגו יכול להיות מרוצה לפתיחת המשחק של קבוצתו. עוד כדור ארוך לעברו של סגי דרור. בסלטה לא מסתדר עם הכדור הזה. סגי דרור מצליח להתחמק שם בין שני שחקנים. נתן פלג בא וסוגר כמו שצריך. הוא יישאר בשורות מרמורק. כמו שאמרנו, מרמורק חסרה ערב שלושה שחקני הרכב סופר משמעותיים, גם הקפטן של אסף לוי, גם אליך שערים בן מיזן וגם הקשר הקבוע רועי דיין שנפצע בכתף בשבוע שעבר. מזרחי מוריד את הכדור עכשיו לעברו של רם לוי הקפטן. ורד רם לוי עכשיו, מוריד את הכדור ימינה לעברו של גל לוי.
ורד פעם נוספת לתוך ההרחבה, כדור מסוכן. מסיידגו, בכותרות בשבוע האחרון, לא רק מבחינת הפועל פתח תקווה, גם אנחנו שומעים כל מה שקורה עם קריית שמונה, ראינו את הרעיון של מסי, של איזי שירצקי, בתום המשחק נגד רעננה בשבת האחרונה, על כך שהוא מודיע שמסיידגו יאמן את הקבוצה בעונה הבאה. הגיע לסיכום עם המאמן של הפועל פתח תקווה, מסיידגו טרם חתם בשורות קריית שמונה, הוא רוצה קודם כל להבטיח את ההישארות של קבוצתו, ולאחר מכן הוא מתפנה להתעסק בקבוצה הבאה שלו, בתחנה הבאה שלו, בעונה הבאה. אור החוץ בורחל, סוגר את אליקו בלה, כדור יישאר אדום. דולה פעם אחת, דודי הלל מעביר את הכדור שמאלה עכשיו לעברו של אפריאט, זה יכול להיות מסוכן, אפריאט לתוך הרחבה. משחקה אחת של אבידור, הזדמנות נוספת לפתח תקווה לצאת קדימה עם סגי דרור המצוין, אבל סגירה נהדרת של מתן פלג. אליקו בלה מקבל את הכדור, אחד על אחד מול דניאל בורחל, בוא נראה את הניגרי הצעיר. כדור רע מאוד של בלה. שם עבירה על המגן שהגיע בינואר מביתר ירושלים. סיכון הבא בא להתנצל. עמיד! ניקולאייבסקי ארגנטינאי, כדור ארוך לעברו של אפריאט. דודי הלל. עוד כדור של אפריאט לתוך הרחבה. אליקו בלה לבד שם עם רגל שמאל, עדיין אליקו בלה. הולך יותר מדי לבד אליקו בלה, גם הפעם הוא מאבד את הכדור. שני שערים בלבד, לבלה מפתיחת העונה. לאט לאט מתעוררת. אסי דומבי יודע שהוא חייב לחזור כאן למסלול הניצחונות לאחר שהקבוצה שלו הפסידה פעמיים בשני המחזורים האחרונים. אין שם עבירה, אבל הכדור יעבור לשורות הפועל פתח תקווה. אחרי שג'וד נורו תופס את הכדור. ניקולאייבסקי, מאבד את הכדור, עוד הזדמנות להפועל פתח תקווה לצאת קדימה, כדור חכם מאוד לברוש של סגי דרור, זה יכול להיות השני, סגי דרור! הפועל פתח תקווה 2, מרמורק 0, תוך 10 דקות פתח תקווה מפרקת את ההגנה של מרמורק! יופי של כדור, סגי דרור מקבל בתוך הרחבה, יופי של פיניש! שחמט של מסיידגו ב-10 הדקות הראשונות! הפועל פתח תקווה עושה מה שהיא רוצה על קר הדשא. סגי דרור, נשארו התשיעי העונה. עלה את הפועל פתח תקווה ל-2-0, חד מאוד. 2-0 משכנע מאוד בדקות הראשונות. ו-2-0 סופר מוצדק. רע מאוד עבור מרמורק בדקות הראשונות, מעניין מאוד מה אסידומב, מה עובר בראשו של אסידומב. נכון לעכשיו הקבוצה שלו בדרך לרשום הפסד ליגה שלישי ברציפות. אבל רגע, אולי ג'וד נורו לא מצליח להגיע לכדור. אני מניח שבדקות הקרובות אנחנו נראה כאן חילופים, האיש כאן בתמונה. הוא מבין ש... זה לא הולך מבחינתה של מרמורק, לא רק בעשר הדקות הראשונות,
אם אנחנו לוקחים את שני המשחקים האחרונים, מוסיפים את הפתיחה של המשחק הזה, מרמוריק חייבת לעשות שינוי קיצוני, כפי שאסי דום בנחיל הקבוצה במשחקיו הראשונים, או יותר נכון בחודשיו הראשונים עד לפני שבועיים. זה לא נגמר, סוכונה, לא מצליח להעביר את הכדור ימינה לעברו של גלבי. עוד הזדמנות ללוי עכשיו, סוכונה רוצה את הכדור, הכדור קצר מדי. על הכחול הגדוש הזה, אושר מאוד ביציע. צריך לזכור, הפועל פתח תקווה בכלל לא הייתה אמורה להיות במשחקים הללו בפלייאוף התחתון. על פי צבירת הנקודות שלה היא בהחלט הייתה אמורה להיות חזק מאוד ערב פתיחת הפלייאוף העליון, אבל מה לעשות, היא פתחה את העונה עם מינוס 11 נקודות, זכר לבעיות כלכליות, לפירוק שפקד את הקבוצה בעונה שעברה. אבל נטו מבחינה מקצועית, הפועל פתח תקווה בהחלט שייכת לפלייאוף העליון. והיא מראה זאת בבירור בדקות הראשונות כאן במשחק מול מרמורק. שוורצבול מקבל את הכדור. יד אחרית מוריד את הכדור. בסלטה עם כדור ארוך לעברו של אליקו בלה, לא מספיק מדויק. אוכל נוגח פעם אחת. ניקולאייבסקי, כדור לעברו של קלדרון, כדור ארוך לעברו של אליקו בלה, ניגריה צריך חייב להתעורר, אבל סגירה נהדרת של דוד אבידור. עולם אמריקאי, בן 26 דוד אבידור. יש נבדל של בלה. אבידור, סגי דרור מצליח לשתות על הכדור, יש שם עבירה על ניקולאייבסקי, על השחקן של הפועל פתח תקווה. רבע שעה של כדורגל במושבה, 2-0 לזכות הכחולים מול מרמור, כדור נהדר של שוורצבוים עכשיו, בואו נראה את הכדור הרוחב לתוך הרחבה. שוורצבום פעם נוספת. אפשר לראות את הלחץ של שחקני מרמורק, הלחץ ששחקני מרמורק שרועים בו בפתיחת המשחק. עפים כדורים על ימין ועל שמאל. שוורצבום מוריד את הכדור לירין חסן.
הוא הולך שמאלה, בוא נראה את הכדור לתוך הרחבה. ניקולאייבסקי עוצר פעם אחת, דודי הלל, עוד כדור הולך שמאלה. דודי הלל, בוחל נוגח פעם אחת. היי, מסופים! נתן פלגים הוצאת החוץ עבור מרמורק. דודי הלל, עובר פעם אחת את בוחל. להעביר כדור רוחב כמו שצריך, ברד מרחיק לחוץ. אמורות מנסה להשיג כאן את השער המצמק שיחזיר אותה לעניינים. עם אביעד בורלה עכשיו, לתוך ההרחבה. הוא לא מדויק. אבידור, מעביר את הכדור לרם לוי. ורצבוים. מזרחי מאבד את הכדור, פלג. דודי הלל, מעביר את הכדור שמאלה לראש של אפריאט. עד היום כמגן שמאלי יב אפריאט. עוד כדור מעניין לעברו של אליקו בלה, בורחל סוגר כמו שצריך. בלה מחפש את רגל שמאל, עוד כדור לתוך הרחבה. האופי של יציאה עכשיו של הפועל פתח תקווה עם גל לוי. שוורצבול. גל לוי מוריד מצוין לרם לוי. בוא נראה את הקפטן הכחול. מקבל את הכדור בחזרה, סוכונה רוצה בקצר. רם לוי עדיין עם הכדור. מקבל את הכדור משוורצבוים. שם עבירה של גל לוי על ניקולאייבסקי. קצב מעט נרגע בדקות האחרונות לאחר פתיחה בנפס אחרת מצידה של פתח תקווה. בסלטה. ניקולאייבסקי. כדור לא טוב של הארגנטינאי, ורד מרחיק פעם נוספת. אפריאט לתוך ההרחבה, איזו נגיחה שמה של אביעד בורלה. יופי של הצלה של דודי אלון. ההזדמנות הראשונה במשחק לזכותה של מרמורק מגיעה בדקה 21. הבא יוצאת מן הכלל של יב אפריאט, נוחת על הראש של הקפטן אביעד בורלה. אבל דודי אלון מצליח לקחת את הכדור. אפשר לראות שהנגיחה למעשה הייתה שמה של אבידור, שחקנה של הפועל פתח תקווה, ולמעשה דודי אלון מונע שמה שער עצמי.
נתן פלג חולם בעקץ, הנה הזדמנות נוספת עכשיו לפתח תקווה לצאת קדימה. גל לוי מורד עם העקב לעברו של מזרחי, סוכונה, סגי דרור. איזה יופי לראות את ההתקפה הזאת של פתח תקווה. ורד מקבל את הכדור, חייב להכניס כדור כמו שצריך. ניקולאייבסקי, הוא חזק מדי לעברו של ג'וד מורו, יוצא לפני חברו אליגרי. דודי אלון בינתיים נזקק לעדיפה אחת בין הקורות, עשה את העבודה כמו שצריך. סגידרו, כובש השער השני עם הכדור, בתוך הרחבה סגידרו, תראו את המהירות שלו! נסה להעביר את הרוחב, ואין שם מספיק שחקנים. פעולה נהדרת של סגידרו. אוטוטו יתבצע החילוף הראשון בשורות מרמורה כבר בדקה 23. מלכה ייכנס לעניינים. גם יאל כהן וגם עמית מלכה ייכנסו בשורות מרמורה. קאסידום מבין ש 24 דקות הראשונות זה לא הולך מבחינתה של מרמורה, לכן הוא מבצע חילוף כבר מאוד במשחק. כדור הקרן של מרמורק לתוך הרחבה. בסלטה מגיע ראשון לכדור, מוריד אותו עכשיו לדודי אליאל. זה יכול להיות מסוכן, הרבה שחקנים באדום בתוך הרחבה. אבידור מרחיק פעם אחת. שהחילוף של ליאל כהן לא מתבצע היא העובדה שהוא לא רשום בטופס המשחק שקיבלנו על פי טופס ההתאחדות, לכן השופט הרביעי לא יכול לאשר את החילוף הזה של ליאל כהן. טעות קשה מאוד בצוות האדמיניסטרטיבי של מרמורק, שבסופו של דבר מונע מליאל כהן להיכנס למשחק נכון לעכשיו. זה עבורו ועבור מרמורק שהעניין הזה יסודר במהרה.
לראות את התפיחות שהוא מקבל מחבריו לקבוצה. אז יצחק מקבל את הכדור. 27 דקות של כדורגל במושבה, עדיין 2-0 להפועל פתח תקווה. ממות מנסה לחזור לעניינים. איזו חלמאות בספסל של מרמור, קאסי דום לא יכול לבצע חילוף מבחינתו ברגע אולי הקריטי ביותר של העונה, מכיוון שלא רשמו שחקן בסגל למשחק, בתופס של המשחק. פשוט לא להאמין. אפשר לראות את ליאל כהן שם בצד השמאלי, כל כך מאוחזק כבר עם החולצה של המשחק, היה אמור להיכנס לעניינים. האנשים של מרמור כבר שמו, באו לעבר השופט הרביעי לבצע בשלט, להכניס את המספר שלו, אבל מה לעשות, השופט הרביעי עשה את עבודתו, ראה שבתופס המשחק לא מופיע המספר 45, ולכן ליאל כהן לא יכול לקחת חלק במשחק עד עתה. אני לא בטוח שהעניין הזה יכול להיפטר ברגע שהמשחק יצא לדרך. בוא נראה בינתיים את ג'וד נורו עכשיו. אין שום דבר, הכדור מגיע לעברו של רז יצחק, לתוך הרחבה, זה יכול להיות מסוכן. נוכל מחכה פעם אחת לקרן, מרמורת לאט לאט מתעוררת. כדור הקרן של מרמורק לתוך הרחבה. אומר השופט, כלום ושום דבר, הכדור יעבור לשורות הפועל פתח תקווה. יש שם שני שחקנים על הדשא, גם אבידור וגם בורחל. יאב אפריאט מקבל את הכדור. אבידור מחק פעם אחת, לא מספיק טוב. דודי הלל נופל על סף הרחבה, אין שום דבר. השופט שמואל לוי תמור מאוד קרוב לאירוע. איזה מזל פה בפתח תקווה עכשיו יצאת קדימה עם עמית מזרחי. גל לוי. שוואטסבול מעביר את הכדור ימינה. לעברו של ירין חסן. הולך לעומר ורד, סגיד רור עושה את התנועה, ורד הולך על כדור ארוך לעברו של סוכונה, פס על טעם, מרחיק פעם אחת.
בסופו של דבר מי שייכנס לעניינים הוא עמית מלכה, מכיוון של ליאל כהן ככל הנראה לא יוכל לקחת חלק לאורך כל המשחק. פשוט דברים שלא שייכים בכלל לליגות המקצועניות בישראל. מרמורק, קבוצה שרוצה להישאר בליגה המקצוענית, בליגה הלאומית, טעות כל כך פטלית, טעות רישומית כל כך פטלית מבחינת מרמורק. שחקן כל כך מרכזי מבחינתה, לא יכול לקחת חלק במשחק מכיוון שהוא לא נרשם, ועמית מלכה הוא זה שייכנס לעניינים. מספר 55 דודי הלל יפנה את מקומו לעמית מלכה. בתוך הרחבה פלג מוריד את הכדור לאחור לעברו של תמיר ללו. דניאל בורחל מוריד את הכדור, מוציא את הכדור למרו של עמדו סוכונה. המורק מתקשה מאוד להגיע לעבר השער של דודי אלון. חסן מוריד את הכדור לעברו של ורד, איזה יופי של תנועה עכשיו בתוך הרחבה. יש שם עבירה של רם לוי. עשר דקות לירידה למחצית, מסיידגו יכול להיות מרוצה, אמנם עדיין לא רגוע, הוא רק של שני שערים, אבל על פי הלך הרוח של המשחק, עוד פחות בדר, הרבה יותר טובה ממרמורק. ניקולאייבסקי, בוא נראה את הארגנטינאי של מרמורק עכשיו עם הכדור, יש שם עבירה על ניקולאייבסקי, עבירה של רם לוי. הוא חופשי לזכות האוכל. של מרמורק, ניקולאייבסקי ליד הכדור. ניקולאייבסקי הולך על ביתה ישירה. דודי אלון מאגרף את הכדור. גל לוי לוקח את הכדור. אין עבירה עומר שמואלביץ', אבל גל לוי מחטיא. יותר נכון מחליק. Thank you.
אז הוא מנסה להעיר את השחקנים שלו לקראת הירידה למחצית. נדע כאן ששאר אחד של קבוצתו יכול להפוך לגמרי את המשחק במחצית השנייה. אלי קובל עכשיו עבר שמאלה, מעביר את הרוחב, זה מסוכן! סוף כל סוף פעולה התקפית יוצאת מן הכלל של מרמורק. כדור רוחב נהדר של אלי קובל, אבל רז יצחק לא מצליח להגיע ראשון לכדור. עמית מלכה בסופו של דבר שלא הצליח להגיע לכדור הזה כמו שצריך, קאטו קרן למרמורק. ורד ההגבה לתוך הרחבה, זה מסוכן, בורחל נוגח פעם אחת. סער קלדרון. ואז יצחק מוריד את הכדור. עוד הגבה לתוך הרחבה. ניקולאייבסקי. גל לוי עכשיו עם עוד הזדמנות להפועל פתח תקווה. כל כך הרבה שחקנים בכחול בהתקפה הזאת. עדיין גל לוי. מעביר כדור נהדר לסגיד רור בתוך הרחבה. סגיד רור! צריך להעביר את הרוחב. בורחל עכשיו עם עוד הגבהה לתוך הרחבה. בלה. כדור ארוך לעברו של אפריאט, יצליח להגיע לכדור יאב אפריאט. ג'וב מורו עושה את התנועה בתוך הרחבה, יאב אפריאט. כדור ארוך הוא לא מדויק, אבל מרמורק בהחלט מתעוררת בדקות האחרונות. קצב נהדר יש לנו כאן במושבה. פעם נוספת גל לוי עם הכדור. עדיין לוי. שוורצבורג. עברו של בורחל. התבצע חילוף שני במרמורה כאשר מספר 6, אירן רוזנבאום ייכנס לקר הדשא. שוורצבורג. סגיד רור, איזה יופי של תנועה של סגיד רור, עדיין עם הכדור הילד, עדיין סגיד רור, מה מביא את הכדור ימינה, לא מספיק טוב. עכשיו לראות את הכישרון האדיר של הבחור הזה, סגיד רור. התנועות שלו עם הגוף, היציאה מהמקום. אתה יודע את העבודה עם הכדור. בוא נראה את מלכה, עבור מרמורק, ניקולאייבסקי, רז יצחק, כדור טוב הולך שמאל על עברו של אלי קובלה, יצליח להגיע לכדור הניגרי, חייב להגביה כמו שצריך, הידיים של דודי אלון. בורלה עכשיו. אין עבירה על אביעד בורלה, אומר השופט. ארבע דקות לירידה למחצית. פתח תקווה 2, מרמורק 0. אפשר להרגיש את ההתעוררות של מרמורק בדקות האחרונות. בא לה עכשיו, עם עוד כדור לתוך הרחבה, אבידור מרחק פעם אחת.
סוכונה. רז יצחק עם יופי של סיבוב. ניקולאייבסקי. כל השחקנים בשטח המגרש עכשיו של הפועל פתח תקווה. עבור לכחולים. גם האיש בבובה יכול להיות מרוצה. לא יתר הקהל כאן במושבה. בלה מוכל פעם נוספת מרחיק לקרן. ניקולאייבסקי ליד הכדור, כדור הקרן של מרמורה, כדור ארוך מאוד. הוא הצליח להרד על השער של דודי אלון. את הנתיחה הזאת של פסלטה. אם התוצאה תישאר כך בסיום הפועל פתח תקווה, תעשה צעד ענק לעבר הבטחת ההישארות שלה גם בעונה הבאה בליגה הלאומית. נפתח פער של 5 נקודות מהקבוצה במקום הלפני האחרון ממרמורק, כאשר אנחנו נהיה 2 מחזורים לסיום העונה. נורו, לא משחק טוב של החלוץ הניגרי ג'וב נורו. עבידו. ניפרקה מבצע שם את העבירה. את תוספת הזמן שמוסיף כאן השופט הרביעי. בינתיים עוד ניסיון של הפועל פתח תקווה, ורד עם הכדור לתוך החווה. סוכונה עבד את הכדור. סוכונה פותח טוב מאוד את המשחק, אבל למין הדקה עשירית נרגע מאוד החלוץ הצרפתי. בינתיים נורו, מרמורי קבוצת השער המצנק לפני הירידה למחצית. מלכה מקבל את הכדור עכשיו עם רגל שמאל בצד הימני. מלכה מעביר את הכדור מן הלב ראש של מתן פלג. דניאל בורחן סוגר טוב, עדיין על הדשא. מה אומר הכוון? קרן נוספת עבור מרמורק. אנחנו נכנסים לתוספת זמן בת דקה אחת. אני! זה המהלך האחרון של המחצית הזו. עבור הקרן עבור מרמורק. אשר בורחן עדיין על הדשא. בורחל עדיין מקבל את הטיפול הרפואי. יש ספק שם חוותה רצינית מאוד. סגי! סגי!
מוחלה יוצא מחוץ לתחומי המגרש. כדור הקרן האחרון של מרמורק במחצית הזו. בוא נראה את ההגבה לתוך הרחבה. זה לא נגמר. בסלטה בתוך הרחבה. מאבד את הכדור. הזדמנות לפתח תקווה לצאת קדימה. היא מעדיפה להרחיק את הכדור. היי! נו! דני! סוסה! קלדרון. כדור מצליח להגיע אל עברו של רז יצחק. ניקולאייבסקי. מלכה. עם הכדור לתוך הרחבה. פלק פעם נוספת. יש שם עבירה של בסלטה על עמדו סוכונה. היא הצהוב הראשון הערב לחובתה של מרמורק. הנה ברקע מגיע שריקת הסיום של המחצית הראשונה, הפועל פתח תקווה 2, מרמורק 0. שערים של סוכונה ושל סגיד רור תוך 10 דקות עושים את העבודה עבור החבר'ה בכחול. צריך לומר, חצי שעה ראשונה שליטה אבסולוטית של פתח תקווה, אבל לקראת סוף המחצית הראשונה מרמורק חזרה לעצמה, גם עם חילוף של אסי דום, גם עם אנרגיות שונות לחלוטין מהדקות הראשונות. ונראה כיצד המחצית השנייה תמשיך להתפתח לה במשחק הזה במושבה. אנחנו מסיימים כאן את החלק שלנו, תחזרו אלינו כמובן אל פתיחת המחצית השנייה. יצאנו לדרך עם פתיחתה של המחצית השנייה. מרמורק תתקוף כעת את השער שמשמאל. שמה של סוכונה, שתי שניות אחרי שהמשחק, כשהמחצית השנייה יצא לדרך. אביעד בורלה, לעברו של אפריאט. שר קלדרון מקבל את הכדור. אביעד בורלה. בסלטה שקיבל כרטיס צהוב לקראת סוף המחצית הראשונה עם הכדור הזה עכשיו הולך ימינה לעברו של מתן פלג. בא לרוצה את הכדור בתוך הרחבה. ג'וב נור מרים את הראש, מעביר את הרוחב, זה מסוכן. הוא צריך להגיע לעברו של אליקו בלה. הדור האורך של דודי אלון. רם לוי. שוורצבוים. הדור טוב הולך שמאלה עכשיו. סגיד רור לא מצליח להכניס את הכדור לתוך הרחבה. עוד ניסיון של סגיד רור. הזדמנות לרז יצחק ומאמור לצאת קדימה. יש עבירה לרז יצחק. הדור יישאר בשורות מאמורק. הוא מגיע להתנצל. אפריע, כלב ראש של בורלה. גלבי מקבל את הכדור. שוורצבוים. גלבי עכשיו, עם רגל שמאל, עדיין לוי. עדיין לוי יכול לשחרר בעיטה, זה מה שהוא עושה לוי! הפועל פתח תקווה 3, מרמורק 0! על החתום, מספר 15, גל לוי! שערו ה-11 העונה של מלך השערים עבור הפועל פתח תקווה! גל לוי לוקח את הכדור במרכז השדה, משחרר את הבעיטה ברגל שמאל, מצליח להניע שם את אמיר יאלו, ומזה מרמורק לא תחזור.
ומי יודע אם היא תחזור לליגה הלאומית בעונה הבאה, כי יהיה קשה מאוד למה אמורת להינצל במצב הזה בליגה הלאומית. פתח תקווה עושה צעד ענק לעבר הבטחת ההישארות שלה. שני שערים ראשונים בעשר הדקות הראשונות, והנה השער השלישי מגיע בפתיחת המחצית השנייה. אף אחד לא כיסה את גלבי. פתח את הכדור ושם את הכדור ברשת. כל מבין שהוא בדרך לעונה נוספת בליגה הלאומית, ואולי אולי תחת ניהול חדש בעונה הבאה, תחת מאמן חדש ככל הנראה מסיידגו שעובר לקירת שמונה, וגם שחקנים חדשים עם הבסיס הקיים, הפועל פתח תקווה בהחלט יכולה להוות אחת מהמועמדות הבחירות עבר עלייה לליגת העל בעונה הבאה, כאשר אנחנו עם חילוף נוסף בשורות מרמורק. מספר 6 ערן רוזנבאום ייכנס על חשבונו של מספר 18, הקפטן אביעד בורלה. אביעד בורלה לא אוהב לשון המתה את החילוף הזה, צבני מאוד על הספסל. יכולים לראות גם אותו וגם את דודי הלל שיצא במהלך המחצית הראשונה מאוד עצבנים על אסי דום. הזדמנות נוספת להפועל פתח תקווה, אולי לשער רבי. גל לוי עכשיו מקבל את הכדור באגף הימני עם רגל שמאל, לא מצליח לעבור שם את יאב אפריאק. ותהיה קרן נוספת עבור הפועל פתח תקווה. כדור הקרן של שוורצבורג לתוך הרחבה, כדור מסוכן מאוד! וואה, כמעט השער הרביעי! אופי של נגיחה של ירין חסן. באתי ומכניע בפעם הרביעית הערב את תמיר ללו בין הקורות של מרמורק. רוזנבאום, מביא את הכדור לנורו. עדיין רוזנבאום. יש שם תפיסת חולצה של רוזנבאום, זה חייב להיות כרטיס צהוב. אבידו, מביא את הכדור שמאלה. מזרחי עכשיו, לתוך הרחבה, לידיים של תמיר ללו. רם לוי. ממשיך לחרוק בעצים, עוד כדור של גל לוי לתוך הרחבה. עושה גדרור, לא מצליח להגיע לכדור, יצאה טובה של ללו. מרמורק חייבת להזדרז, חייבת לעשות את הפעולות באופן מהיר יותר. אם
כמעט ולא ראינו את ג'וד מורו מסוכה ליד השער של דודי אלון. גם רז יצחק במשחק לא מספיק טוב, האיש שקבע שבעה שערים עד את העונה. מלכה מוריד את הכדור, לב ראש של פלג, לתוך הרחבה, אולי אליקו בלה, לא מצליח להגיע לכדור. תראו מה זה נחישות של שחקן, איך גל לוי לוקח את הכדור מאליקו בלה. כל הטריו ההתקפי של מסיידגו הפקיע הערב, גם עמדו סוכונה, גם סגיד רור וגם גל לוי, כמו של הכובשים המצטיינים העונה של הפועל פתח תקווה. ניקולאייבסקי מרחוק, הכדור פוגע בנורו ויש שם נבדל, שלא הולך, אז לא הולך עד הסוף בתחילתה של מרמורק. מסיידגו אולי במתנת פרידה אחרונה, ממשית, של ממנו עבור הפועל פתח תקווה. רגע לפני שהוא עוזב את הקבוצה לקריית שמונה, הוא אמר שהוא יוציא הודעה מסודרת ורשמית, כאשר הפועל פתח תקווה תבטיח באופן רשמי את ההישארות שלה בליגה הלאומית. לפני כן הוא סירב להתייחס לפרסומים, אבל כולנו מבינים על כך שמסיידגו הולך להיות מאמנה של קריית שמונה בעונה הבאה. הוא מקווה כמובן מבחינתו שהקבוצה תצליח להישאר בראשון הקרוב בליגה הראשונה, יש לה משחק חוץ בסכנין על מנת להבטיח את ההישארות שלה. עוד כדור לתוך הרחבה, בלה מקבל את הכדור, עוברת ורד, אליקו בלה. תודה, גל אסולין ייכנס בשורות הפועל פתח תקווה. כדור חופשי של מרמורק לתוך הרחבה, ניקולאייבסקי עם עומק בעלו מדויקת. אפריאט. שר קלדרון מאבד שם את הכדור, מזרחי. יאב אפריאט מחלץ כמו שצריך. כדור הקרן של שוורצבוים לתוך הרחבה. עוד ניסיון עכשיו מרחוק. עוד השער של תמיר לנו. מספר 20 עמית מזרחי יפנה את מקומו בדקה 58. נסל חשבונו מספר 7 גל אסולין. עמית מזרחי מקבל את קשורות הקהל כאן במושבה. עמית מזרחי מקבל את קשורות הקהל כאן במושבה.
הנגיעה של גל לוי. בואו נראה את הנגיעה של גל אסולין. הוא מצליח להעביר את הכדור כמו שצריך. רוזנבאום עכשיו. הנה ההזדמנות של מרמורק. ניסוי נהדר של מספר... ניסוי נהדר של רם לוי. סליחה, זה ענתי בנימין עם הכיסוד. בינתיים עוד ניסיון עכשיו של גל אסולין. בתוך הרחבה. ניסיון עכשיו, ללו מהגרף פעם אחת. יש שם עבירה על הפריאט. עבירה של מספר 15, גל לוי. יאללה, זה בזה! הפריאת נקל שם מכאבים, שתקבל את הטיפול מצוות מד"א. הפריאט מתקשה מאוד לעמוד לבדו על הרגל. נזקק לסיוע לצאת מהמגרש. ככל הנראה יצטרך לפנות את מקומו. החילוף שלישי ואחרון של מרמורק. גל לוי. כדור שמאלה לא מספיק טוב. אלי קובלה. מלכה רוצה את הכדור. כדור לתוך החווה. נורו מוריד. זה יכול להיות מסוכן. רז יצחק. רז יצחק. פעם נוספת רז יצחק. הרשת החיצונית. הזדמנות נהדרת למרמורק לחזוק על העניינים עם שער מצמק, אבל רז יצחק לא מצליח לכבוש את שערו השמיני העונה. הלך את הכדור השני לרשת החיצונית של דודי אלון. ניקולאייבסקי, נורו, וחזרה לניקולאייבסקי. מתן פלג עם החילוץ לעברו של אלי קובלה. אולי נראה משהו עם מרמורק הערב. בלו נופל, אין שום דבר אומר שמואלביץ'. כדור ארוך עכשיו לעברו של סגיד רור, זה יכול להיות מעניין. סוכונה עושה את התנועה, בוא נראה צגיד רור אחד על אחד, עם רגל ימין, דרור בועט! מעל השער.
אפריאט. עובר שני שחקנים מים אפריאט. בוא נראה אותו עכשיו עדיין עם רגל שמאל. בעיטה למרכז השער. הנה אפריאט מסמן שהוא לא יכול להמשיך. את הפציעה הזאת גם עם המצב של הקבוצה שלו סופנה לא פשוטה בכלל עבור יאב אפריאט ומרמורק דווקא שנראה שהם בדרך לעשות את זה באמת לחזור ממעמקי הקבר אבל דווקא בשלושה מחזורים האחרונים הקבוצה הזאת לא מצליחה לאגור נקודות רושמת שלושה הפסדים רצופים כמו שדבר מכרים ככל הנראה את זהות היורדת השנייה רוזנבאום עם הרחקה אחת יצחק נופל, יש עבירה אומר השופט עם החילוף השלישי והאחרון של מרמורק יאב אפריאט נאלץ לפנות את מקומו למספר 20 איתמר הופמן עכשיו הפועל מרמורק במקום הלפני אחרון בטבלה עם 37 נקודות מעליה נמצאת בני לוד עם 40 נקודות ובמקום ה-13 נמצאת הפועל אקו עם 41 נקודות אז ככה ששני מחזורים לסיום העונה פער של 3 נקודות זה בהחלט אפשרי עבור מרמורק אשר הפועל פתח תקווה רמת השרון וראשון עושות צעד ענק לעבר ההישארות עבר מ-20 דקות לסיום המשחק, כדור חופשי לזכותה של מרמורק, ניקולאייבסקי ליד הכדור, בוא נראה את הארגנטינאי. השער של דודי אלון. חילוף אחד נותר למסיידגו והפועל פתח תקווה
גידרו מקבל את הכדור. שוורצבורג. עוד כדור לתוך הרחבה לעברו של סוכונה, עוצר עם החזה סוכונה, מוריד מצוין. גלבי עכשיו מחפש את רגל שמאל, זה מה שהוא עושה גלבי! ביטת על אריאן רובן, יוצאת החוצה. סוכונה מוריד מצוין לגה לוי לרגל ימין, אבל כמו שמאלי אמיתי, הוא חיפש את רגל שמאל החזקה שלו. פעם נוספת לוי. ימין על עברו של מתן פלג, סגירה טובה של נתי בנימין. בלה מלכה, ניקולאבסקי מנסה מרחוק, נורו מלכה מקבל את הכדור. מאמורת כל כך חלשה הערב במשחק ההתקפה. עוד ניסיון, בלה בתוך החווה, גם זה יוצא החוצה. אליקו בלה עם ההזדמנות הטובה ביותר של מאמורת, 20 דקות לסיום המשחק. השער הזה בהחלט היה יכול להחזיר אותה לעניינים עם האנרגיות, אבל אליקו בלה לא מצליח לשים את הכדור ברשת. אפשר להבין את מסי למה הוא מתעצבן שם על הקווים על השחקנים שלו. סירה טובה של גל אסולין שמאלה. טובה של דודי אלון, עוד ניסיון עכשיו של מרמורק לחזור כאן למשחק עם רז יצחק, עם הרוחב קרן עבור האורחים מרחובות. ניקולאבסקי עם כדור הקרן, ניסיון של הארגנטינאי. אופמן עדיין דיאגו, נורו עם הכיף טוב, רז יצחק. פועל פתח תקווה משחקת באש בדקות האחרונות.
חופשי נוסף לזכות מרמורק. ניקולאייבסקי גם הפעם לא מצליח לעבור קו הגנה ראשון. יש צהוב למספר 4 של מרמורק בסלטה. יוריביץ' מחליט לחוס עליו. הולך שמאל לב ראש של סגי דרור. בוא נראה אותו אחד על אחד פעם נוספת. סגי דרור בתוך הרחבה, הנה סגי דרור, הנה סגי דרור, כמעט הוא מסיים עם מהלך סולו נהדר, נעצר שם על ידי תמיר ללו. אבל עוד הזדמנות לראות את הטכניקה הנהדרת של הקיצוני הזה. סגי דרור לוקח את הכדור, עובר באין מפריע את בסלטה, הוא מצליח לסיים את המהלך עם כדור ברשת. החילוף השלישי של הפועל פתח תקווה כאשר מיכאל בן ברוך ייכנס לעניינים. כאן קרן נוספת, ללו לוקח את הכדור. הלאה, לעברו של רז יצחק. עוד ניסיון של רז יצחק. זה היה פעם הכדור פוגע בגבו של אחד מהשחקנים. עמדו סוכונה, החלוץ הצרפתי שכבש הערב את שערו עשירי העונה, מפנה את מקומו למספר 28, מיכאל בן ברוך. כדור הקרן של מרמורק בתוך הרחבה, הנה הזדמנות לניקולאייבסקי. עמדו סוכונה, ניגש לקהל הכחול להודות לו, הם רוצים להריע לו על משחק יוצא מן הכלל, בעיקר בחלק הראשון. Thank you.
כדור הקרן של ממורק, ניקולאייבסקי פעם נוספת. לא הצליח להגביה אפילו כדור אחד נורמלי הערב, לאורך כל המשחק. יכול להמשיך אחרי שעומר תרד התאושש מהטיפול הרפואי שהוא קיבל. שמונה דקות לסיום המשחק, אף אחד לא ייקח את שלוש הנקודות הכל כך חשובות הערב מהפועל פתח תקווה. מה שמואלביץ' רוצה בדיוק? וואה, כרטיס אדום לעומר ורד על כך שהוא נכנס ללא אישור מצד צוות השיפוט. וואה, כמה שזה אכזרי, כמה שזה אכזרי. אין מה לעשות, איתן שמואלביץ' חייב לנהוג על פי החוקים בספר, והחוקה אומרת שאם שחקן נכנס ללא אישור של השופט, על השופט הראשי להרחיק אותו באדום ישיר מהמשחק. אפשר לראות את שמואלביץ' פשוט מתנצל בפניו של עומר ורד, אבל מה לעשות, אלו החוקים. אפשר לראות את עומר ורד מאוד מאוד עצבני לעבר השופט הרביעי, לעבר הכוון. הוא בטח טוען שהוא קיבל את האישור מהם להיכנס. אירוע שלא רואים בכל יום, צריך לומר. אז בוא נראה את מה מורג ביתרון מספרי על קר הדשא, 6 דקות לסיום המשחק. לא מצליחה להכניע בפעם הראשונה הרב את דודי אלון. Ah!
עוד ניסיון של סגי דרור, פעם באגף הימני. אז יצחק. שלוש דקות לסיום, כדור חופשי לזכותה של הפועל פתח תקווה. נורו, לא מצליח להשתלט על הכדור. וואה, איזו טעות עכשיו, בוא נראה את נורו בתוך החווה. עדיין נורו, עדיין נורו. מעל השער של דודי אלון, זה לא הערב של מרמורק. אנחנו מדווחים כעת מאנשי הפועל פתח תקווה שלמעשה עומר ורד הורחק. אנחנו רואים כאן את השער המצמק, אבל מה אומר השופט? כדור מושים מ-11 מטרים לזכותה של מרמורק. האם זה מה שהוא קובע או שמה הכדור יעבור לשורות הפועל פתח תקווה? כדור יישאר בשורות הפועל פתח תקווה בסופו של דבר. אז הסיבה להרחקתו של עומר ורד נעוצה בעובדה שברגע שהוא נכנס לקר הדשא, הוא ביצע אצבע משולשת לעבר הקהל האורח של מרמורק, וזו הסיבה שהשופט החליט להרחיק אותו באדום, ולא כפי שדיווחנו לכם בהתחלה על כך שהוא נכנס בלי אישור מוקדם של השופט הרביעי.
חמש דקות תוספת זמן, נוסף השופט הרביעי. במצב העניינים נכון עכשיו, ממורק במקום הלפני האחרון בטבלה עם 37 נקודות. מקום אחד מעלה, המקום שמוליך למשחקי המבחן בתום העונה, רמת השרון עם 39 נקודות. ובמקום ה-13 הפועל אקו עם 41 נקודות. אז ככה ששתי נקודות בלבד בפרידות בין מרמורק לרמת השרון. וואה, איזו טעות של תמיר ללו. של הצד של דודי אלון. שתי דקות לסיום תוספת הזמן, בת חמש דקות, פתח תקווה 3, מרמורק 0. רז יצחק, עוד ניסיון של מרמורק עכשיו בתוך הרחבה. נראה אולי את מתן פלג מ-30 מטרים. הידיים של דודי אלון.
הנה מגיעה שריקת הסיום, הפועל פתח תקווה עושה צעד ענק בדרך להישארות בליגה הלאומית. מביסה כאן בביתה 3-0, את הפועל מרמורק, שתתקשה מאוד להישאר בעונה הזאת בליגה הלאומית, כאשר הקבוצה של אסי דום רושמת הפסד שלישי ברציפות. נוקאוט בפתיחת המשחק עבור פתח תקווה עם שני שערים תוך 10 דקות. השער השלישי של גלבי הגיע עם פתיחתה של המחצית השנייה. פתח תקווה עושה את העבודה מבחינתה, שרושמת ניצחון חשוב מאוד, שני מחזורים לסיום העונה. זו אנחנו מסיימים, תודה רבה שהייתם איתנו, המשך צפייה מהנה לכולם.